יכול לעזוב אותך לרגע, אמא יקרה, אמא יקרה. כשהייתי ילד לא עזבתי, אמא יקרה, אמא יקרה. אמא יקרה שלי, נתנו לנו 30 שניות לברך אותך. נראה לי שגם 30 דקות לא הספיקו. אז אני רק אגיד שאת באמת מודל לחיקוי. בכל דבר, כאמא, כאחות, כאישה, כסבתא. פשוט להסתכל עלייך ולהבין איך צריך להתנהג ואיך צריך לחיות. ואני מאחל לעצמי שאני אצליח לתת 10% ממה שאת נותנת לילדים שלי. מאחל לך הרבה בריאות, שתמשיכי להיות איתנו חזקה, כמו תמיד, מאושרת, תומכת, והרבה הרבה הרבה מזל טוב. אוהב אותך מאוד. אמא היקרה שלי, האהובה שלי, המון מזל טוב, בהגיעך לגיל 60. אני מאחלת לך הרבה אושר, בריאות, נחת, חיוך נצחי עד 120. אני מאחלת לך שתמיד יהיו במחיצתך אנשים כמוך, ואז ללא ספק זכית. יכולת הנתינה שלך, העצומה הזאת, לשמח את כולם, לקבל את כולם, לרצות את כולם, לא מובנת מאליה. אז מזל טוב אמא. אני מאחלת לי להיות קצת כמוך. יום הולדת שמח, מזל טוב. אמא, את בטח מתרגשת, גם אני ממש מתרגשת. אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב, ובריאות, ואושר, ונחת, ואריכות ימים. תישארי בדיוק כמו שאת. האמא המלכדת והדואגת, וחשוב לך שתמיד נהיה מאושרים וביחד. חשוב לך תמיד לדאוג לכולם. אני מאחלת לך עד 120, אריכות ימים, נחת, שלום בית. אני אוהבת אותך מלא. הלוואי והייתי טיפה ממך. יום הולדת שמח. יום הולדת שמח, אמא. מזל טוב. אושר, בריאות, הצלחה, פרנסה טובה, זוגיות טובה עם אבא. שתזכי לראות את חופתם של נכדייך בעזרת השם. שתהי מאושרת ושמחה. תמיד, תמיד, תמיד. אוהבים אותך. אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. את אחת ויחידה. אין כמוך. אוהבת. מזל טוב, אמא. כוחי, חמתי היקרה והאהובה, אשת חיל מי ימצא. רק הקדוש ברוך הוא יכל לזמן עבורי. חמה, אמא, אשת סוד. כל העולם בשבילי. אוהב אותך ומאחל לך בריאות, אריכות ימים. שנדע רק דברים טובים, אמן. לכוכבה היקרה, אני רוצה לאחל לך מזל טוב. איכות חיים, בריאות איתנה, נחת ושלווה. תמשיכי להיות מי שאת. זכינו, כל החתנים. באמת, לחמה כמוך. זה לא מובן מאליו. ותמשיכי להיות מי שאת. והמון המון מזל טוב. כוכי היקרה, אני מאחל לך המון המון מזל טוב. בריאות, נחת מהמשפחה. שתמשיכי להיות החמה הכי טובה שאפשר לבקש. אני אוהב אותך המון ומאחל לך רק טוב. נשיקות. אשתי היקרה, מזל טוב, בריאות, אושר, אוהב אותך. את האישה הכי טובה בעולם, בלעדך אני לא שווה שקל. מאחל לך את כל הטוב שבעולם. אתה כל עולמי, יאים לי עולמי. יקרה שלי, אני מאחלת לך יום הולדת שמח עד 120, שתישארי לנו כמו שאת, שמחה ובריאה ומאושרת וחזקה. תודה על כל מה שעשית עבורנו, שאת תמיד עוזרת לכולם בלי לבקש בתמורה ובלי להסס, שאת שמה את כולם לפנייך. זה לא מובן מאליו, ואני מאחלת לעצמי שכשאני אגדל אני אהיה אדם כמוך. ובעיקר תודה על זה שכולנו פה בזכותך ובזכות סבא, ואני אוהבת אותך המון המון, ואת אחת ויחידה. לסבתא כוכי המון מזל טוב, בריאות, אושר ואהבה, שתמשיכי להיות הסבתא המדהימה, שתמשיכי לגדל את הנכדים שלך בנחת, והמון המון מזל טוב, אוהבת אותך, ביי, נשיקות. סבתא יקרה, המון מזל טוב, עד 120, אושר, בריאות, אהבה, לצחוק תמיד, עד 120, תמיד אני אהיה לצידך. אני מאוד שמח שדווקא מכולם, מכל הארץ, אני נבחרתי להיות הנכד שלך.
ממש כיף לי. מזל טוב סבתא, עד 120, הרבה אושר ובריאות, תודה על התפילין שקניתי. סבתא, את הסבתא האהובה שלי, אני הכי אוהב אותך, גם בתור סבתא ובתור שכנה, שתחי עד 120, ואני מאחל לך הרבה מזל טוב. מזל טוב. מה זה נורא? למה מזל טוב? את מה מברכת? מה את מי? את סבתא? איזה סבתא? כוכי מתה. מה זה אומרת שלה? לא. זה פדיחו. סבתא כוכי, המון מזל טוב, עד 120, שתהיי בריאה. יש לך את הלב הכי רחב, ואת דואגת מתי שצריך, את מושלמת. אין מה להגיד, אין מילים. המון המון מזל טוב. יקרה, אני אוהבת אותך, מלא מזל טוב ואושר או שמחה. אוהבת יעל. סבתא, שיהיה לך הרבה בריאות, הרבה אושר, שתחי עד 120, המון נשקות. קוקונל, שיהיה לך המון בריאות ואושר, ואני אוהבת לך מאוד מזל טוב, ותזכי עד 120. כוכי, רציתי להגיד לך תודה שקיבלת אותי למשפחה, לא נתת לי להרגיש חריגה. אני יודעת שזה לפעמים קצת ניכר, אבל בכל זאת לא היה כלפי יחס קר או מנוכר. אוהבת אותך, מזל טוב. מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות. מזל טוב לכוכבה, אחותי הקטנה, הגיעה לגיל 60. הצלחה לך והנכדים, ליוסי, לכולכם. תצליחו. מה אני רואה? תצליחי ותהיי בריאה. תברכי את כוכבה, לא את המשפחה, את כוכבה שלי. תברכי. כוכבה, אני מאחלת לך בגיל 60 עד 120. מצחיק אותי, מה אני יכולה לעשות? דודה כוכי היקרה, מזל טוב ליום הולדתך. הדודה הכי יפה שלי, המצחיקה. מאחלת לך שיהיה לך טוב, שפע, נחת מהמשפחה היפה שלך. אני פה בבית ספר. זהו, מה היינו עושים בלעדייך? את הדבק שלנו, של המשפחה. תמשיכי ככה, שאלוהים ישמור עלייך ועל המשפחה שלך ועל יוסקי, אהוב ליבך. תמשיכו לשעשע אותנו. חיבוקים וגעגועים רבים. היום יום לדודה כוכי, מזל טוב, שתעלי בסולם המצוות, לך בריאות אושר ואושר ופרנסה, עוד מחסן בעזרת השם. אוהבים אותך. דודה כוכי היקרה, היום את סוגרת 60 שנים, שבהם הגעת לדברים שבהחלט יש על מה להתגאות, ילדים, נכדים, נכדות, אין גבול לאהבה שלך, לנתינה שלך. אני מאחלת לך עוד 60 שנים מאושרות של נחת, אהבה, שמחה, אושר. תמשיכי להיות מי שאת, אשת חיל, אמא, דודה, חברה. אוהבת אותך המון המון המון, אחיינית שלך. דורון, יש לכוכבה יום הולדת. אז כוכבה, המון מזל טוב, תהיי בריאה עד 120, שמחה בלב, נחת. טוב, אמא, שלא תפסו אותי ביטוח לאומי, תתחבי את המצלמה. לכוכבה מזל טוב, שעה טובה עד 120. ומאחל לך כל טוב, שיהיה לך חיים טובים. אישה למופת, אישה של אימא, אישה של בית, של חוסן, של כוח. שיוטב לך ושיהיה לך חיים טובים ושלבים, וכל הזמן תצחיקי אנשים ושיהיה לך רק טוב בחיים. מזל טוב ליום הולדתך, הרבה אושר, שתרבי נחת מהנכדים, ושתזכי לנינים, ושיהיה לך כל טוב, והרבה אושר, ובריאות איתנה. עד 120 אמן. לכוכי אהובה, דודה אהובה שלנו, מזל טוב, שפע, ברכות ואיחולים, בריאות, אושר, מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, שתמשיכי להיות צעירה בנפש. לנצח! לנצח, אמן, ופרפר שויה. עכשיו תורי, מזל טוב לדודה כוכי היקרה, בר 60 שנים, תעברי בעזרת השם עוד 60 עד 120, תמשיכי להיות יפה ובטוקה ומקסימה ומצחיקה,
ושאלוהים ישמור אותך עד 120 שנה. מלא מזל טוב, שתמיד נהנה, ונהיה משפחה מקסימה לנצח. אוהבות. מזל טוב! המון המון מזל טוב, בריאות, אושר, תמשיכי להיות הסבתא והאישה הכי טובה שאני מכירה. פשוט מדהימה, מלא מזל טוב. זכיתי ממו שלי, שבוע שתי אפון. כל מה שעשית תמיד היה בשבילי. די לב. Let's get it. Maman, j'ai grandi, j'étais tout petit, tu m'as tout donné. כוכי היקרה, מזל טוב, הרבה הרבה אושר ואושר, עד 120, ואני מאוד מאוד אוהבת אותך. לכוכי החמודה, עד 120, הרבה הרבה בריאות, ושנשמע רק דברים טובים מהנכדים. ואני מאחל לך בריאות, ושתצליחי עם הרגל ותעברי את זה. לאחותי כוכי היקרה, מזל טוב ליום הולדתך ה-60. תמשיכי להיות אהובה לכולנו, שהשם ישמור אותך ויתן לך אושר ובריאות ותלכדי אותנו כמו שסבתא מילי הייתה. אוהבים אותך, משה ודבי דריים. אחותי הקטנה, מזל טוב עד 120, הרבה נחת, אושר ובריאות איתנה לך ולבעלך היקר. כן, תמשיכי להיות כמו שאת, תיזהרי להשתנות. אוהבים אותך, ריטה ומשה. תהי שמחה תמיד ובריאה עד 120, את וכל המשפחה שלנו. טוב לכוכי אחותי היקרה, עד 120, שהוא לך עוד 60 שנים מענות כמו שיש לך עכשיו. ביי! כוכי היקרה, גיסתי היקרה, הרבה מזל טוב, בריאות ואושר, נחת מהילדים והנכדים, ותמשיכי ותישארי כמו שאת עם הנתינה העצומה שלך. והרבה אהבה. כוכבית אהובה, מזל טוב, אושר, שמחה, אהבה, בשורות טובות, שמחות. תמשיכי להיות הדבק של המשפחה, מי שמאחדת את כולנו, שהשם ישלח לך רק טוב והרבה, כי את ראויה לכל הטוב שבעולם. אוהבת אותך המון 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 המון. ביי. מזל טוב כוכבה! מזל טוב דודה כוכבה היקרה, עד 120, עם יוסי הדוד שלנו האהוב. בריאות, אושר, הצלחה עם המשפחה, אוהבים אותך. דודה כוכי היקרה, המון המון מזל טוב, שיהיה לך בריאות, אושר, שיהיה לך נחת מהילדים, מהנכדים, תמשיכי להיות עם לב רחב, ללכד את כולם ולפנק את כולנו, אוהבים אותך. תגידי דו. לאחותי כוכבה היקרה בעולם, מזל טוב עד 120, לך ולבעלך יוסף היקר, לכולם, ולילדות והנכדים ולכל מי שסלח בבית. השם יברך אתכם מכל כל, וכן ירבו ותרבו ותעשו, תרבחו תשעדו. כוכי מזל טוב ביום הולדתך, אנחנו אוהבים אותך מאוד, את עמוד התווך של המשפחה, את מאחדת את כולם, שברוך ייתן לך כל טוב, אנחנו אוהבים אותך פשוט. מזל טוב! לדודה כוכבה היקרה והאהובה, רצינו לאחל לך הרבה בריאות, אהבה, אחווה, שלום ורעות. כל אשר תעשי תצליחי. מאחלים לך הגברים של משפחת דמרי. אלון, תברך. יום הולדת שמח. אריס, תברך. יום הולדת שמח. אייל, תברך. מזל טוב, הרבה אושר, בריאות, פרנסה. לכל אשר תעשי, שהחלומות תמיד יוגשמו. אמן. דודה יקרה, הרבה מזל טוב, הרבה בריאות, הרבה נחת. הרבה נשיקות וחיבוקים ויום הולדת. ולבבות. יום הולדת שמח. אחת כמוך, לא רואים הרבה, כי יש לך באמת הכל, אני לא יוצא מזה. חיפשתי בכל מקום, חיוך חלומי כזה, כששמו לך רגטון אז התחלת לזוז היי כוכבה אחותי היקרה, מזל טוב ליום הולדתך, עד 120, חיים טובים, שפע של בריאות, הצלחה, שבורא עולם ימלא את כל משאלות ליבך. כמו שאת היום, תמשיכי להיות הכי האוהבת אותך אחותך. אהלן דודה כוכי היקרה, מה שנקרא לסבתא מילי השנייה. אני רוצה לאחל לך הרבה בריאות, הרבה נחת, הרבה אושר, הרבה שמחה,
בעזרת השם שתדעו רק נחת מכל הילדים והנכדים, ומלא מלא אושר. מזל טוב. דודה כוכי היקרה והאהובה שלי, רציתי לאחל לך הרבה בריאות, אושר, מזל, אריכות ימים, פרנסה טובה, נחת מהילדים המקסימים ומהנכדים שלך שכן ירבו, ושכל מה שתרצי אלוהים יקשים לך. תמשיכי להיות דודה בעלת לב זהב, שאוהבת את כולם ואכפתית, ושבעזרת השם אני עוד יגיע לבשל כמוך. אוהבת אותך המון ומזל טוב לגיל 60. לכוכבית שלנו, היפה שלי, כמו אמא שנייה בשבילי, שיהיה לך יום הולדת שמח. מי המאמין שאת כבר בת 60, את נראית בת 40 מינימום. אני רוצה להגיד לך שאני מאוד מאוד אוהבת אותך, ואני מאחלת לך המון המון אושר ואהבה ופרנסה בשפע. בעזרת השם תמשיכי להיות אישה מושלמת לבעלך, ואימא מיוחדת וסבתא שאין דברים כאלה. אני אוהבת אותך המון המון המון. מזל טוב. כוכי, המון מזל טוב ליום הולדתך, כן ירבו, המון נחת מהילדים, מהנכדים, מהמשפחה. תשמרי על עצמך, על הבריאות שלך, אוהבת אותך המון. וכמובן לאחותי היקרה, המון בריאות, אושר, שמחה, ישרור בביתך, למנות לך 30 פלוס, ולא לדאוג לגבי איפה עושים את פסח, אל תדאגי, תורידי את הכל אצלנו. לא, זה מתועד, לא תדאג. דודה כוכי היקרה, שיהיה לך המון מזל טוב, אושר, בריאות, הצלחה וכל מעשה ידייך, שתרבי נחת מהילדים, מהנכדים ומבעלך, שתמשיך להיות דודה שתומכת ואוהבת ומגבשת את כולם. מאחלים לך המון מזל טוב, הרבה בריאות, אוהבים אותך מאוד מאוד, יום הולדת שמח. לדודתי האהובה, המון המון מזל טוב עד 120, הרבה בריאות ואושר והצלחה, ונחת מכולם, אני אוהבת אותך המון, יום הולדת שמח. היי כוכי, מזל טוב, הרבה בריאות, אושר, הצלחה, פרנסה טובה, נחת. מהילדים, מהנכדים, מהבעל, שיהיה בריא. תשארי כמו שאת, אוהבים אותך, נותנים לך המון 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 מזל טוב. פחד אדם ריאה קטנה בשמחה ותוגה, מתמזגים בחימה. فرحان الكون تحكام كل شي منك يا ماما الوالدة أنا وما تزدر الهموم يا ماما باخا الشربة باخا هبا إلك يوم إلك ليلة لا خد غفا لا خد شوفا أكل الدفخ بلو دايلة ماما ديالي لحننا ديالي عليك نخمم ونغني ماما ديالي لحننا ديالي انت دايما في بالي בימים החמים, בלילות הקרים, את ערה, את דואגת. בזמן מצוקה, ברגעי חרדה, כן את לנו משענת. خطينا بالعبانة صيفة في الصوت في العذاب وفي الماض فينا لي بيتها سهرانة